שלום, ברוכים הבאים לסיור מוכן מראש בפרויקט אדריכלי. אני עומר דותן, Architectural VR Solution, פתרונות מציאות מדומה לאדריכלות. עברנו מהלובי החיצוני ללובי הפנימי. המעבר, כפי שאתם רואים, הוא באמצעות הוטספוטים, נקודות חמות, מעבבות. כל מה שאני צריך לעשות זה להסתכל עליהם בעיניים, אני לא צריך להחזיק שום שלט ביד, וזה מעביר אותי לחלל הבא בפרויקט. אם עכשיו אנחנו בדק המרכזי, אני רוצה להתקדם קדימה לפתח של הקפיטריה. אתם רואים, אפשר להסתכל לכל כיוון, ואני נכנס לקפיטריה. בקפיטריה אפשר לדוגמה לראות קשרי מבט החוצה, חומרים, גיאומטריה, כל מה שאנחנו רוצים לבדוק בפרויקט. אני מזכיר שוב, כרגע אתם רואים את זה בווידאו שטוח. ברגע שנכנסים לתוך המציאות המדומה, הכל הרבה יותר חי ונושם ומרגש, ואפשר לראות את הדברים בצורה הרבה יותר נכונה של אחד לאחד. איך מתבצע סיור מוכן מראש? קודם כל חשוב מאוד, אני יושב עם הלקוח ואנחנו מגדירים את החלקים החשובים בפרויקט, מה אנחנו רוצים להראות, איזה חללים, באיזה סדר. לאחר שהגדרנו את הסיור, אני לוקח את המודל אליי ומטייב אותו, מוסיף את הדברים שאני רוצה, ומוסיף בעיקר את ההוטספוטים, הנקודות החמות שהן מאפשרות מעבר מחלל לחלל. החללים מרונדרים מראש ברזולוציה גבוהה ומיטבית עם כל מה שצריך, עם חומרים והשתקפויות וכל מה שמתבקש, וכל מה שנשאר זה בעצם למשתמש לעבור מחלל לחלל, לבדוק מה שצריך לבדוק, וככה בעצם להכיר את הפרויקט מבפנים. שוב מזכיר, מה שרואים עכשיו זה טוב ויפה, החוויה מועצמת עשרות מונים כאשר אתה נמצא בתוך המציאות המדומה, חובש קסדה ורואה את זה באחד לאחד כאילו אתה באמת שם. ניתן לסיור להוסיף הרבה מידע מעשיר, כמו תוכניות למשל, תכף נראה, פה אני בחלל פנים שיוצא החוצה, ועל הקיר הדבקתי תוכנית קרקע על מנת שאפשר יהיה לראות איפה אנחנו, אפשר להוסיף קטעי אודיו, אפשר תמונות, אפשר עוד הרבה על מנת להמחיש את כל הסיור. אתם רואים, סיימנו את הסיור למעלה, אפשר לחזור למטה ולמעשה לחזור לנקודת התחלה. הסיור מוכן מראש, זמין בכל עת, בכל מצב, אפשר לראות כמה שרוצים, אין פה שום מגבלת זמן. ברגע שסיימנו אנחנו עוברים לחלל הבא, אבל אין פה שום עניין של מגבלה כזאת או אחרת, ולמעשה מסיימנו את הסיור שלנו בנקודה בה התחלנו. עומר דותן, Architectural VR Solutions.